אנחנו נמצאים פה היום לשלושה איתורים בעקבות תיק התפרצות של בית כנסת. שם נגנבו ספרי תורה. סוג של משימה מאוד מאוד ערכית. המטרה שלנו בסוף זה להחזיר את הספרים. המתחם של הבתים הוא פינתי, הוא יהיה בצד ימין שלנו. תמשיך. זה המתחם. מה נשמע? בוקר טוב. שוטרים, תחנת ראשון לציון. יש לנו צו חיפוש על המתחם בחשד לגנבה והתפרצות. אתם עצורים בחשד להתפרצות וגנבה. קוראים לי אלי פינטו, אני מפקד מרחב שפלה, אני רוצה לדבר עם הרב שניאור. אתה מדבר איתי והגוף שלי רואה את זה. חכו, זה מפקד המשטרה. מצטער על השעה המאוחרת, אבל אני שמח מאוד לבשר לך שברוך השם הצלחנו להשיב את הספרים, שמחוז מרכז בראשותו של ניצב יאיר חצרוני העדף את החקירה הזו לרמה הגבוהה ביותר. הוקצו כל המשאבים כדי שנצליח ונביא את הספרים חזרה למקומם הטבעי בארון הקודש בבית הכנסת. תודה רבה על הבשורה, ממש. אני שמח באמת. מעריך מאוד את העבודה שלכם. מעריך מאוד. כל המאמץ. יישר כוח. שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה.